עומר, אתה יכול בבקשה לצלם את האודישן? המצלמה לא עובדת? כן, בטח. היי, דליה. את באה? אבל את באה, כן? טוב. שמאלה, דוד. מה, ראיתי את התיק שלי אולי? דוד הוא... הוא במחסן, הוא במחסן. במחסן? כן, כן, כן. בטוח? ראית אותו שם? כן, כן, שם. שם. כל כך שמעתי רעשי. כן, כן. שבי. טוב, אז ככה. אז הסרט נקרא קאט למבינים בלבד, זה בעצם ראשי תיבות של כלב. זה מדבר ככה על גיא שנפרד מהחברה שלו, ובעצם מתוך כעס ושנאה הוא פשוט מתחיל להאמין בכלב שלו. ואז יוצא מזה שהוא מזמין בטעות את חברה שלו ארוחת ערב, והחברה הזאת פשוט מתאהבת בכלב הזה, אוקיי? פשוט מתאהבת בו, ואחר כך מתוך כמה שהוא שונא את הכלב, מתוך כמה שהוא מקנא בו, הוא פשוט הורג אותו. וזה כזה מדגיש את הדת שלו ואת האמונה שלו בכלב הזה, וככה הוא הפך את הכלב שלו למלך של הכת הזאת. אז מתי הצילומים? הצילומים יהיו מתי שנדבר עם כל השחקנים, נראה מתי כולם נכונים ונקבע ונעדכן. סבבה. ביי. מה? בנה, זה קטע. התיק היה עליי בסוף. באמת? כן. יופי, אז מצאת אותו. כן. טוב, אז נלך הביתה. תלך, ביי. ביי. אני לא רוצה לקבל 55. נו, איפה? קבענו ל5:30. זה הוא שם? מה? עומר, תבדוק, יש שם איזה מישהו שנראה כמו השחקן, תבדוק שנייה אם זה הוא, עומר. זה דוד. היי! מה קורה? היי, דוד. אוי, מה קרה? חשבנו שאתה שחקן. איזה שחקן? מה? שחקן? זה תתפעל פה. זה הליכה קצרה. כן, תל אביב. רגע, אם אתם יודעים מה, אם אתם כבר קמים, בואו איתי להליכה. מה? תחכים. פתחנו את הצ'אק ועוד קצת. לא, בסדר, פתחנו בבית, תודה. כן? אוקיי. אולי בכל זאת? כל הציוד שלנו, מה נעשה עם הציוד? יחזור ברגל הציוד, מה? השחקן, דוד. שיחזור ברגל גם! הוא לא פה. מה? איזה יום יפה, אני נשבע. כן. כן, זה מדהים. זה מדהים. מה זה? מרגיש שהשמש ככה... אוי, מה זה? דוד, העיניים שלך אדומות. עשיתי טקס להעלאת נשמתו של הכלב של הסרט שלה. מרשים. תודה, לגמרי. זה ככה, זה קולנוע ומציאות ככה מתערבבים. מה? יאללה, ביי, דוד. לא, תבואו קצת. בהצלחה עם הצ'קרה. בטוח? בואו איתי קצת. לא, אנחנו... ביי, דוד. כמה דקות? נחזור בשלום לתל אביב.
טוב, אני אחזור לי לאתר בנייה הראשי שלי. מה, למי את מתקשרת? לבן דוד שלי. רגע, יש לי שרף טלפון, יכול לענות רגע? עכשיו? בדודה שלי. טוב, תענה. איזו... הלו. פריקי, אני יכולה להיכנס, נכון? מה? לא, מאי, דיברנו על זה 1000 פעם. היא בחיים לא תרשה לי להוציא ציוד מהמגמה. אז באיזה עולם היא תרשה לך להוציא ציוד? אני נכנסת. מה? לא, מאי, לא! ביי. אני, מאי, אני בדודה של עופר. בטח את כבר אני יודעת. באמצע הרכבת, יכולה ללכת בבקשה? אנחנו באמצע. כן, אבל תקשיבי שנייה. אני עושה סרט על כלב שכאילו ממש מאוהב בבת אדם וכזה, אז כאילו, אני צריכה ציוד. אני לא יכולה לתת לך ציוד. פעם אחרונה שלקחו ציוד, אף אחד לא יחזיר, אני לא יכולה, ברור שאת גם לא מהמגמה. זה ממש לא רלוונטי. אבל עופר אמר לי ש... עופר אמר מה? אמרתי שהיא לא יכולה אופירה, אבל היא התעקשה, מה אני יכול לעשות? עדיף לך שלא תהיה פה, מאי. יאללה, בוא נמשיך. איפה היית? משהו היא במגמת מוזיקה, אופירה בחיים לא תסכים לך, גם אם לא תהיה הבת שלה. הלכתי? ואני חושבת ששכנעתי אותה. שוב? למה שוב? אין שחקנים, אין סרט, תעזבי את זה באמא שלך. הלכתי רק בשביל הפסקול, סתם שתדע. טוב, בשביל שנייה אנחנו צריכים לדבר. אתם יכולים בחמישי? מאי, אין סרט. למה? יש הכל, רק צריך שחקנים. יש הכל חוץ ממה שצריך בשביל לעשות סרט. כן, מאי. איך נצלם סרט בלי שחקנים? וגם עוד חודש הבגרות, מתי נצלם? מתי נצלם נעבור? עכשיו. זה שאתם לא מגיעים בכלל לשיעורים ולא עושים כלום, זאת לא אשמתי. ירין, את איתי? תעזבי את הטלפון. תעזבי! מה? כן, אני איתכם, את עקשנית ברמות, והוא המפיק הדוגולי שמפיל הכל עליי. מי מפיל הכל עלייך? את לא עושה כלום, ואת כל הזמן תקועה בעבודה המחורבנת שלך. טוב. שתיכם לא עוזרים, אז תמו את הפה ותנו לי שנייה לחשוב איפה נמצא שחקנים. הלו, חברים, מה זה הצעקות האלה? אל תשכחו שאתם קודם כל חברים, ואתם עושים עכשיו סרט, הכל יהיה בסדר. תקשיבו, זה יופי. אני קורא עכשיו את הספר הזה של אנדרי טרקובסקי, הבמאי הרוסי הנודע, הסובייטי. כותב פה על... כותב ככה, תקשיבו לזה. תכונה חשובה של שחקן הקולנוע היא הבעה המקורית. דוד, אין לנו שחקן. הייחודית, לבדה מסוגלת להיות מדבקת על המסך ולבטא את האמת. דוד? שנייה, תקשיבו עוד משפט אחד. על מנת להביא את השחקן למצב הנחוץ, הבמאי מוכרח לחוות אותו בעצמו. רק כך ניתן למצוא את הטון הנכון לפעולה. אבל דוד, אין שחקנים. אז אולי את חושבת שיש לנו שחקנים. דוד, יש לנו חודש לסיים עם הפרויקט המזדיין הזה, ואין שחקנים. לא, זה יהיה בסדר, זה לא... זה נכון, אבל אתם אומרים כבר חודשיים שאנחנו שחקנים. מה יהיה? תביאו שחקנים פה, מה הבעיה? דוד, אתה בהתחלה תמכת בפרויקט הזה. מה אני אעשה כבר בלי שחקנים? אני עדיין תומך פה. הסרט הזה הולך לזבל ואתה לא עוזר בכלל. לא, אני עדיין תומך פה, תביאו שחקנים, מה הבעיה? אני לא חושב שאין הרבה טוב, דוד, לא בעיה. עומר, הוא ובולבי שאומרים לך סתירה! איזה מוגזמים, וואי. מה עושים? טוב, תקשיבו, אתם חייבים להתאפס על עצמכם. חייבים עכשיו למצוא שחקנים, לדבר עם כל החברים שלכם, תדפקו כל אבן ביבנה, צופים, חברים, משפחה, מצידי תשרפו את כולם, רק תביאו שחקנים לסרט, אחרת אין לכם בגרות, אתם מבינים את זה? אין לכם בגרות, זה הזמן שלכם להתאפס. וואי, דליה, זה פשוט מביאה לי עצבים. כן, אם את לא רוצה להשתתף בסרט, פשוט תגידי. כאילו, מה הבעיה להגיד לא? למרות ש... תכלס, אני מבינה למה אני לא רוצה להשתתף בסרט. אשכרה. לא הבנתי. אתם לא אוהבים את הסרט? תראי,
מאי, זה סרט על אישה שמתאהבת בכלב, זה לא נראה לך קצת לא מציאותי? אוקיי, הבנתי מה את חושבת. גל, מה קרה פתאום? תראי, עכשיו כשאני חושב שוב על התסריט, זה באמת נראה לי קצת פסיכי. אתם לא יכולים להגיד לי דבר כזה חודש לפני הגשה של הבגרות? ועוד אחרי שהשקעתי בו כל כך הרבה והוא כל כך חשוב לי. מאי, אני מבינה שהסרט הזה חשוב לך, אבל תביני שזה לא רק הסרט שלך, זה גם הסרט שלנו. וגם לנו חשוב להחליט מה יהיה בו, וגם לנו חשוב. תכלס, אני הבמאית, אז הסרט הזה הוא שלי, וגם אתם די לא עשיתם שום דבר, אתם לא חושבים? ממש לא. אנחנו צוות ואנחנו עושים את הסרט הזה ביחד, והוא גם הסרט שלנו. טוב, נמאס לי מזה, מצידי את השיחה, מחר נדבר עם דוד. מאי, תגידי משהו. כן, מאי, אנחנו דואגים לך. מאי, אנחנו חברים שלך. למה את כל זה רק כי אנחנו אוהבים אותך? אני מצטערת שזה יצא ככה. מה? היי! היי גייס, מה קורה? דוד, מה אתה עושה כאן? מה זאת אומרת? יש פה... יש לך קיצור לבית ספר. מה? א' כל, זה יום שבת היום, אין לימודים. ב' כל, אנחנו בצד השני של העיר, אין פה קיצור דרך לבית ספר. ולמה ששאלת, אנחנו בריב על הסרט ואין לנו שחקנים אוי. וואלה. טוב. כן. לגבי השחקנים אמרת לכם, זה לא בעיה, אנחנו נביא לכם שחקנים בכיתה ט' לא היית צריך לדאוג לזה כבר לפני יומיים? מאי, אני לא יודע למה הייתי צריך לדאוג ולמה לא הייתי צריך לדאוג, אבל בכל מקרה מה שקרה בעבר לא חשוב, עכשיו אנחנו עם הפנים קדימה. טוב, חברים, אין מה להריב, זה לא עכשיו, זה יהיה בסדר. טוב, ביי דוד. מאי, אנחנו מצטערים. אני מצטערת. אני מצטערת שלא הקשבתי לכם. אני מבטיחה להקשיב לכם ולרעיונות שלכם. בואו נשב על התסריט. תבואו אולי ונעשה אותו ביחד. וואי, אתם יודעים, זה הכי דוד ללכת ככה. כן, יואו, כאילו מה הוא עושה? גם לרכבת, יום שבת. לא משנה, אין רכבת, אין בית ספר, מה יש לו? מצלמה רצה? רצה. איך אמרנו שקוראים לשחקנים? ברוש. ברוש! לצאת. יופי. מצלמה רצה, 3, 2, 1, אקשן.